בוקר טוב ושלום לכולם. שמי ליאורה באוורס ואני סמנכ"לית כספים ותפעול במרכז טאוב וחוקרת בצוות היוזמה לחקר ההתפתחות והאי-שוויון בגיל הרך, ואני אהיה המנחה של הכנס היום. אנחנו שמחים לארח אתכם בכנס הראשון של מרכז טאוב בתחום הגיל הרך, שיעסוק במסגרות החינוך לגיל הרך, מהשגרה לקורונה ובחזרה. הכנס נערך בתמיכתן הנדיבה של קרן ברכה, קרן ברנרד ון ליר ויד הנדיב. הכנס התקיים בעברית וניתן לצפות בו גם בעמוד הפייסבוק של מרכז טאו בעברית ובתרגום לאנגלית בעמוד הפייסבוק שלנו באנגלית. בנוסף, מצטרפים אלינו משתתפים רבים בפלטפורמת זום. גם שם ניתן לבחור את השפה ולהקשיב לכנס בעברית או בתרגום לאנגלית. אני מבקשת מכל המשתתפים בעולם להשתיק את המכשירים הסלולריים ולהקפיד על עטיית מסכה במשך כל הכנס. אנחנו שומרים על הוראות משרד הבריאות. לטובת המקשיבים באנגלית, עכשיו אברך גם באנגלית. So once again, good morning. My name is Liora Bowers, and I'm the Chief Financial and Operating Officer at the Taub Center, and I will be moderating the conference throughout the day. It's a pleasure to welcome you to the Taub Center's first Early Childhood Conference, this year on the topic of Early Childhood Education in Israel, to Corona and back. This conference is generously supported by the Bracha Foundation, the Bernard Van Leer Foundation, and Yad HaNadiv. The conference will be taking place in Hebrew, and for those of you watching on the live stream via Zoom, please note that there are two channels, one channel broadcasting live in Hebrew and one channel in English in simultaneous translation. We're also broadcasting the conference on the Taub Center's Facebook pages in Hebrew and in English. Before we begin, please be sure to silence your phones and to keep your mask on during the conference. In the interest of time and getting straight to the issues, we will keep our introductions of speakers very brief throughout the day, but you can access the complete bios of each speaker on the conference page of the Taub Center website. אני שמחה להודיע שהשבוע, במיוחד לקראת הכנס, השקנו פרק חדש שעוסק בנושא הכנס בפודקאסט של מרכז טאוב, Data Point. בפרק שוחחנו עם שתי אורחות שנפגוש כאן היום, דוקטור נעמי מורנו, לשעבר מנהלת אגף לגיל הרך בויצו, והיום מנהלת ארגון דיאלוג בגיל הרך, ודוקטור כרמל בלנק, חוקרת מרכז טאו ביוזמה לחקר ההתפתחות והאי שוויון בגיל הרך, וחברת סגל במחלקה למדעי ההתנהגות במרכז האקדמי רופין. בפרק הן מדברות על מאפייני החינוך לגיל הרך בישראל, על מסגרות לילדים ועל מסקנות חשובות שהגיעו אליהן אחרי משבר הקורונה. הפרק הוא חלק מסדרת שעוסקת בישראל בשנת 2040, והוא זמין כבר עכשיו בכל הפלטפורמות שבהן אתם מזינים לפודקאסטים. כעת אני אציג דוברי מושב הפתיחה. במהלך היום נציג את הדוברים בקצרה, אך ניתן לקרוא את הביוגרפיות במפורט שלהם בעמוד הכנס באתר מרכז טאוב. ראשית ידבר פרופסור אבי וייס, נשיא מרכז טאוב ופרופסור לכלכלה באוניברסיטת בר אילן. בנוסף, אבי עורך של הריבון לכלכלה, עורך שותף של כתב העת Economic Inquiry, חבר בצוות התחרות של הפורום האסטרטגית על לישראל, והנציג האקדמי בוועדת הרו לפי חוק פיקוח על מחירי מצרכים ושירותים, ועמית מחקר ב-IZA, המכון לחקר שוק העבודה בגרמניה. אחרי אבי תדבר דניאלה בנתר, נציגת קרן ברנרד ון ליר, הפועלת לפיתוח ויישום אסטרטגיות לאומית לשיפור ההזדמנויות לילדים בגיל הרך באמצעות שיתוף פעולה עם הממשלה, החברה האזרחית, המגזר העסקי והאקדמיה. בתפקידה הנוכחי היא מיישמת את ניסיונה מעולם בנקודת מפגש בין ילדים וערים במטרה ליישם בישראל את אסטרטגיית Urban 95 של קרן ברנרד ון ליר ולתרום לפיתוח האסטרטגי של התוכנית במישור הבינלאומי.
אחרי דניאלה ידבר פרופסור יוסי שביט, יושב ראש יוזמת מחקר טאוב לחקר ההתפתחות והאי שוויון בגיל הרך. יוסי הוא פרופסור אמורטוס לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב ומופקד הקתדרה על שם ויינברג לחקר ריבוד ואי שוויון. יוסי מתמחה בחקר אי שוויון חברתי בדגש על חינוך ומדיניות חינוכית ובחקר יחסים אתניים בישראל. אבי, אתה עכשיו מוזמן לבמה. טוב, אז שלום לכולכם, בוקר טוב וברוכים הבאים. מאוד מרגש, מאוד משמח אותי שאנחנו עושים את הכנס הזה, גם במיוחד בהינתן המצב שנמצא במשק, שאנחנו מצליחים לעשות את זה, אמנם היברידי, אבל בכל מקרה עושים, מצליחים לעשות את זה בצורה בלייב, שרואים את כל האנשים, וכולם כמובן לובשים את המסכות שלהם. זה מאוד, מאוד משמח אותי הכנס הזה, מאוד משמח אותי כל הפרויקט הזה, כי אני למדתי ממנו המון המון דברים. זה גרם לי להרבה מאוד מחשבות לאורך השנים לגבי החשיבות של כל הנושא הזה של גיל הרך, שאני חייב להגיד שהייתי הרבה פחות מודע לו לפני שהתחלנו באמת, או יוסי באמת התחיל כל הפרויקט, והתחלנו באמת לחקור את כל הנושא הזה. ואז אני מגיע לנושא הזה ואני אומר, טוב, יש ממצאים מדהימים, באמת מדהימים, גם של הצוות וגם של חוקרים רבים אחרים, כמו הקמן למשל, שכולכם מכירים את העבודות שלו, שמראים את החשיבות של ההשקעה בגיל הרך, מראים כמה ניתן, להרוויח לחברה כולה וכמובן לבן אדם עצמו מעצם ההשקעה בגילאים האלו, ושכמובן מוציא את כל השיחה על המסגרות השונות שקיימים, משיחה על בייביסיטרים, כלומר אנשים ששומרי תף כדי שההורים יוכלו לצאת לשוק העבודה, ומכניס את זה למקום שהוא צריך להיות באמת, שבאמת יש פה בנפיט גדול, יש פה זכות גדולה, יש פה רווח גדול מזה שמשקיעים בתוך הגילאים האלו. ואז מגיע הכלכלן שבי, אוקיי? ואני מודה שאני, את חטאי אני מודה היום, אני כלכלן, וכשמגיע הכלכלן שלי, אז הכלכלן שלי שבי אומר, אוקיי, יופי, מצד אחד אנחנו יכולים לחקור את זה, לראות את החשיבות שלו, אבל מצד שני, מה זה אומר? מה זה אומר מבחינת החברה, האם החברה צריכה עכשיו להשקיע בתוך הדבר הזה, או שאנחנו נגיד, כמו שכלכלנים בדרך כלל נוטים להגיד, שבסדר, אם זה באמת שווה כל כך הרבה, אז המשפחה תשקיע בזה, והילדים עצמם, ההורים שלהם ישקיעו בזה, ולכן לא צריכים ללכת יותר מזה, להבין את זה, זה חשוב, אבל השאלה של מה לעשות לגבי זה, זו שאלה אחרת. ואז אותו כלכלן שלמד בשיקגו, כפי שאתם יודעים מה זה אומר, יסתכל ויגיד, טוב, אז כדי באמת לחשוב על הנושא, צריך לחשוב האם יש פה איזה שהם כשלי שוק. האם יש כשלי שוק, האם יש משהו שגורם לכך שהשוק לא יוביל אותנו לתוצאה הנכונה לבד. כלומר שכן צריך דרושה התערבות. ואז אני מסתכל ואני אומר, יש. ודאי שיש כשלי שוק. ויש כשלי שוק שהם פשוטים וברורים, ויש כשלי שוק שהם פחות ברורים. יש כשלי שוק במובן של היכולת של משפחות במצבים מסוימים לקבל הלוואות כדי לעשות את מה שדרוש כדי לתת את ההשכלה הזאת. כלומר, האם יש לנו את היכולת לבד להגיע לתוצאה האופטימלית? או שיש משהו בשוק עצמו, בשוק ההון, שפוגע ביכולת להגיע לאותו מקום. וככל הנראה, יש באמת כשלים כאלו שקיימים, שהם לא קטנים, למשפחות עניות יותר, משפחות מעוטות יכולת, להגיע למקומות שהם באמת היו רוצים להגיע אליהם, אבל באמת הם לא יכולים לעשות את זה. זה יכול להיות כמובן גם חוסר יכולת פסיכולוגי, שהם סוג הדברים שגם נשמע עליהם היום, אבל יש כל מיני חסרים שמובילים אותנו. בנוסף לכל זאת, אני מסתכל על מאיפה מגיע הבנפיט לחברה כולה. והבנפיט מגיע כמובן לא רק לבן אדם, אלא מגיע הרבה מעבר לבן אדם. ועד נכנסים למשהו שנקרא השפעות חיצוניות, אבל השפעות חיצוניות חיוביות. השפעות חיצוניות חיוביות מגיעות מההשכלה הזאת, מכיוון שהיא עושה דברים כמו, היא מורידה את כמות הפשיעה בתוך השוק.
היא מגדילה את הסובלנות בתוך השוק, היא משנה, היא כמובן גם מכניסה הרבה מאוד מיסים למדינה שלא נלקח בחשבון בחישוב העצמאי הכלכלי של משפחה, שגם כן הם אומרים שההשקעה שלהם תהיה מעוטה מדי. ולכן האם יש פה מקום להשקיע, אין מקום להשקיע, ככל הנראה שיש פה מקום באמת של איזושהי כשל שוק שניתן להידרש לו, ניתן בעצם לנסות להוריד את הכשלים האלו על ידי התערבות חיצונית. ולכן אני רואה את החשיבות של הפרויקט הזה. הפרויקט הזה הוא חשוב לא רק כדי להגיד לנו מה קורה לציונים של הילדים כאשר הם מגיעים לגיל יותר מבוגר, לא רק מה קורה למשק כולו מבחינת איזה מין תעסוקה תהיה לנו, אלא מבחינת זה שאנחנו צריכים לשאול את השאלות של המדיניות. צריכים לשאול את השאלות של מה זה אומר לגבי מה שהחברה צריכה להסתכל עליו. ואני בא לפה כדי ללמוד איתכם, ואני מאוד מאוד שמח שתהיה לי את ההזדמנות כדי לעשות את זה. רק רוצה להגיד עוד פעם תודה, גם לקרן ברכה, לקרן ברנרד ורנליר וליד הנדיב, שבלעדיהם בעצם המחקר הזה, כל הפרויקט הזה כנראה לא היה קיים. ואני רוצה להגיד כמובן תודה לפרופסור יוסי שביט, שממנו כבר למדתי הרבה, ואני בטוח שאני אמשיך ללמוד הרבה, ולכל הצוות שלו, הצוות המדהים שעובד על המחקרים האלו, גם אלה שהם פול טיים שם, וגם אלו שהם רק חלקית עובדים בנושא הזה. ואני רוצה גם להגיד תודה לענת ולרחלי ולחדווה על כל הארגון שלהם ועל כל העבודה הקשה שלהם בשביל הכנס הזה. ואני מאחל לכולכם שתלמדו כמו שאני מתכוון ללמוד. שלום, תודה רבה אבי, צהריים טובים, בוקר טוב, כבר מרגיש צהריים. אז קודם כל אני מאוד מתרגשת להיות פה היום, באמת עשינו דרך להגיע לנקודה הזאת ואני רוצה לספר לכם קצת על הדרך, אבל קודם אני באמת רוצה להגיד תודה לאבי, ליוסי שביט שבאמת הוא הצ'אמפיון של כל הנושא הזה, ולסוזי ומיכל וכולם מהצוות של מרכז טאוב, וגם לשותפות שלי, טלי יריב מקרן ברכה ואפרת דגני טופורוב מיד הנדיב, שאנחנו ביחד תומכות בפרויקט הזה. אז להגיד לכם איך הגענו, איך אני הגעתי לפה, איך אני. התחלתי את התפקיד שלי בקרן ברנרד ונליר, קרן שתומכת בגיל הרך כבר 60 שנה, קרן הולנדית בינלאומית, והתחלתי ב-2015 כנציגה הישראלית הראשונה. הקרן עבדה מהולנד לפני כן, פתאום רצו מישהו פה לעשות שינוי גדול בכל המדינה. זה אומר מדיניות והשפעה ותוכניות גדולות. אז קודם כל, אני באתי מצוידת עם הרבה ידע בינלאומי שיש. כמו שנאמר פה, הקמן, מחקרים, יש פה ניסיון, יש פה ידע מבוסס, התפתחות המוח. אבל אני צריכה גם דאטה על מה קורה בישראל כדי לקבל החלטות על איך להשקיע את הכסף. ואני לא מוצאת. אני מוצאת בגילים יותר גדולים. אבל אם אנחנו יודעים שהמוח, התפתחות המוח קורית, וביסוס התפתחות המוח ובניית המוח קורית בשנים הראשונות, אפילו לפני בהיריון, לפני לידה, בשלוש שנים הראשונות בעיקר, מאוד קשה למצוא נתונים ומחקרים בישראל. יש בעולם. אז אני אמרתי, אוקיי, צריך לעשות את זה. אני מכירה את מרכז טאוב, מרכז מאוד מאוד רציני, אני מאוד אוהבת את מרכז טאוב כי הם גם מחברים מחקר לחלופות מדיניות. הלכתי למרכז טאוב ואמרתי, אוקיי, זה, יש פה לקונה, יש פה חור שחור של לידה שלו, של גיל הינקות שלו, חייבים לעשות משהו פה. והם אמרו לי, נכון, אנחנו מבינים את המחקרים האלה, אבל אין לנו מה לעשות בגיל הזה, עם מי נדבר? יש משרד החינוך, אנחנו עושים מגיל 6. זה מה שיש לנו לעשות. מאוד קשה לעשות שום דבר. אין עם מי לעבוד. מי מטפל בגיל הזה? יש קצת רווחה, קצת זה, קצת זה. סליחה, אנחנו לא יכולים. תודה. אוקיי, טוב. אני חוזרת, אני מנסה לראות מה אני עושה. קצת שלום הילד, קצת פה, קצת שם. הלכתי לקרן שלי ואמרתי, אוקיי, אני מבינה, קודם כל, שהנושא הזה, וזה הדבר השני, חסר נתונים, ודבר השני, שאני חיה במדינה עם פערים, אחד מהחברתיים, אחד מהגדולים ב-OECD. עכשיו, השיח על גיל הרך, זה יוקר מחייה,
תעסוקה, לא מצאתי את השיח שלמדתי מהעולם שקורה על איך גיל הרך זה גם מנוע לצמצום פערים. זה לא בשיח כל כך, פה ושם יש איזו אמירה. אבל בעיקר, יוקר מחייה, הורי, אוקיי, זה הכל לגיטימי גם, זה דברים לגיטימי, זה לא שלא. אבל אם אנחנו מדברים על צמצום פערים כל כך גדול, אם אנחנו מבינים שיש פה בעיה מאוד גדולה, למה אנחנו לא משקיעים בגיל הקריטי ששם הכל מתחיל? אני מדברת עם גננות, הם אומרים, מקבלים את הילדים בגיל 3 עם פערים, למה מחכים? תתחילו לפני, אבל אין שיח על זה. אז אני שואלת את העמיתים שלי בקרן, הם אמרו לי, בואי תלמדי. אני למדתי על שתי קייסס מאוד מעניינים שנתנו לי הרבה השראה. אחד בפרו, עכשיו דרום אמריקה, אם מי שלא יודע, הם מובילים בגיל הרך, חבל על הזמן, משהו, דברים מדהימים. לא פלא שטרכטנברג, ארגנטינאי במקור, מוביל פה בישראל דברים. פרו, ב-2011 נשיא פרו חדש, אולנטה הומלה, מהנשיא, הוא רוצה לטפל בחוסר שוויון, כמובן בדרום אמריקה זה מספרים מטורפים של חוסר שוויון, הרבה יותר מפה, אנחנו מדברים על OECD, זה משהו אחר, במקומות הכפרים, 42% ילדים, אחוז העוני של ילדים 42%, זאת אומרת, כאילו, פערים מאוד מאוד גדולים, הוא רוצה לטפל, הנשיא החדש, בעוני. איך הוא עושה את זה? הוא מקים משרד לשוויון חברתי, social inclusion ו-inclusive growth, והוא בוחר 5 תוכניות במשרד הזה. אחד מהם זה גיל הינקות. זה להקים פרויקט, זה נקרא קונה מס, יותר מהריסה, זה התרגום. והמטרה זה, ואיך זה מונח, איך הם מנסחים את זה? לצמצם פערים קוגניטיביים, פערים מוטוריים, פערים סוציו-אקונומיים, כדי לטפל בנושא של העוני. וקונה מס זה תוכנית לאומית, שגם זה מסגרות חינוך לגיל הרך וגם ביקורי בית, תלוי בכפרי או עירוני, איפה שאפשר. והוא כנשיא שם את זה כדגל לטפל בעוני. גיל הרך זה הדרך לטפל בעוני. הנושא השני, המדינה השנייה, זה ברזיל. ופה יש מישהו שקוראים לו אוסמר טרה, הוא רופא שהיה אחראי על הבריאות באזור ריו, ואחר כך הוא נהיה שר, עוד פעם, למשרד פיתוח חברתי, Ministry of Social Development, והוא מסתכל גם, כמובן, שוב, על העוני הגדול, והוא אומר, עשינו הרבה דברים לטפל בעוני, ויש כל מיני תוכניות, באמת כלכליות וחינוכיות, יש פה missing link, וזה הגיל הרך. אני יודע, אני רופא, מה קורה בבניית המוח. חייבים לשים תוכנית שמטפל בגיל הזה. זה מה שחסר לנו פה כדי להיאבק בעוני במדינה, הוא מקים את התוכנית הביקורי בית הגדול בעולם, עד היום הגיע ל-1.3 מיליון משפחות, הם הצמידו את זה לתוכנית של העברות כספיות, cash transfer program של הרווחה, כל משפחה שמקבל את העברות האלה גם מקבל ביקור בית, ככה מגיעים למשפחות החלשות ומטפלים בעוני, וזה היום גם יש הרבה תוצאות והרבה סיבוכים, אבל ככה הוא עושה. אז אני אומרת, יש מנהיגים בעולם שמחליטים שהדרך לטפל בעוני וצמצום פערים זה גיל הרך, וזה לא קורה כאן. אני מקבלת טלפון אחרי שנה-שנתיים, עוד פעם ממרכז טאוב, והם אומרים, בואי, דיברת על משהו חשוב, יש פה מישהו שרוצה לדבר איתך. פרופסור יוסי שביט, לא הכרתי אותו, הכרתי את השם, אמרתי, וואו, איש מדהים ועשה מחקרים מדהימים, והוא אומר לי שלאחרונה הוא כל החיים שלו, הקריירה שלו, אי שוויון במערכת החינוך, וזה דברים חשובים, אבל הוא נחשף לכל המדע המוח הזה, להבנה שזה מתחיל מוקדם, שאי אפשר לדבר על אי שוויון אם לא מדברים על גיל הינקות. ומה שמדהים אותי לפעמים בשיח הזה, גם אני לא הייתי מומחית לגיל הרך לפני כן, אנשים כל כך מלומדים, אנשים כל כך משכילים, איך נצפה של קובעי מדיניות להתחילו לפעול עם אנשים כאלה גם עכשיו מתחילים להבין ולפעול על זה. נכון שכולם קוראים את המחקרים, אבל יש פה משהו שמבינים, אבל כמו שאבי אמר בצדק, איך מתרגמים את זה לעשייה. ופה יוסי אמר, זה מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות מחקר, אנחנו חייבים להתאים לא מספיק מחקרים בינלאומיים, אנחנו צריכים משהו מקומי, יש פה מאפיינים מיוחדים במדינת ישראל, יש לנו את באמת אחוז פריון מאוד הכי גבוה ב-OECD, את השוויון הכי גבוה, יש לנו אחוז של נשים שעובדות מאוד גבוה, השתתפות במסגרות חינוך, יש פה מאפיינים מיוחדים, צריך מחקר מתאים לפה.
אמרתי, יופי, מצוין, והתחלנו בסקר ספרות, ומשם זה התגלגל ליוזמה המדהימה הזאת של, של צמצום פערים לגיל הרך, וביחד עם השותפות שלי מקרן ברכה וירן עדיף, תמכנו ביוזמה הזאת, וזה עוד משהו מעניין, שמרכז טאוב כמוסד ישראלי רציני מחליט להוסיף נושא לאג'נדה שלהם, לארגון שלהם, שזה נקרא גיל הרך. וזה אינטרדיסציפלינרי, הוא בא עם כלכלן ומישהו מפסיכולוגיה, וזה לא פשוט לפעמים, כי זה לא נכנס לנו בכל ה... אז זה מאוד מאוד מרגש אותי, רק זה. אז אני חושבת שאנחנו, שזה יוזמה סופר חשובה, שבלעדיה לא נוכל להתקדם. זה לא מספיק רק את המחקר, ובגלל זה גם אני אוהבת את מרכז טאוב, כי יש עניין של הפצה, הנגשת הידע, ובשביל זה אנחנו פה היום. יש הרבה, אני מקווה, אנשים בזום, ואחר כך שישמעו, וזה איך לא רק לייצר את המחקר ואת הנתונים, ואת האבידנס, אבל איך להפיץ אותו, איך לשים את זה בידיים של אנשים שמקבלים את ההחלטות, איך לשנות את הסדר העדיפות ואת המשאבים במדינה, וזה, ומה שעושים פה במרכז טאוב ביוזמה הזאת, זה חלק חשוב במאמץ הזה. אז אני מקווה שנצא מפה עם לא רק הבנה על החשיבות של גיל הרך, וכל הנושאים שנדבר על המסגרות, באמת כל הדברים החשובים, אבל גם שגיל הרך זה כלי להיאבק בעוני ולצמצום פערים במדינת ישראל. והשיח הזה, אם נצא עם השיח הזה, זה הישג מאוד מאוד גדול. אז תודה רבה ויום פורה. כיף להיות פה למעלה כי אפשר להוריד את המסכה. עד שרחלי מתארגנת פה, מכיוון שאנחנו מדברים באווירה אישית, ברוח אישית. אני רוצה להוסיף מה ששכחתי להכין מראש, ואני עכשיו נזכר, שצריך להודות מאוד לאהוד פראוור. אבי, אתה זוכר? אהוד פראוור היה סמנכ"ל משרד ראש הממשלה. ויום אחד צוות של מרכז טאוב הוזמן לפורום סמנכלי משרד ראש הממשלה לתת איזה מעין סקירה על מצב האומה, נקרא לזה, אני כבר לא זוכר בדיוק את הפרטים, ואני נתתי את הקטע על אי שוויון חינוכי והשכלתי וכל מיני דברים רעים כאלה, ונסחפתי לתוך השיח הזה שדניאלה הזכירה. באותה תקופה התחלתי לחשוב על לקרוא הקמן וכל ה... ולהגיד שהכל מתחיל בגיל הרך, ושם נסחפתי וזה, והוא אמר לי, put your money where your mouth is, ועכשיו we are putting your money where my mouth was. אבל הוא ככה מאוד עודד אותנו, וצריך גם לזכור לו את חסד נעוריו נקרא לזה. אז אני פה כדי לברך, אבל אני לא יכול שלא להציג נתונים, כי זה מה שאני עושה בחיים שלי. ואיך שדניאלה אמרה, זה הגרף הפורמטיבי של היוזמה שלנו. כשקראנו את המאמר הזה של פיינשטיין מלפני כמעט 20 שנה, אבל קראנו אותו הרבה באיחור, הבנו שזה כל כך חשוב, העיסוק בגיל הרך. הגרף הזה לגבי אנגליה, אבל זה נכון גם לגבי ארצות אחרות, מלמד שכבר בגיל מאוד מאוד צעיר, 22 חודש, מתגלים פערים, נקרא לזה קוגניטיביים, בין ילדים משכבות סוציו-אקונומיות שונות. והפערים האלה שמתגלים מוקדם נוטים להתרחב כמו מניפה במהלך החיים. כלומר ש חלק לא מבוטל מאי השוויון שמתגלה מאוחר בחיים, אי שוויון בבגרויות בין שכבות, אי שוויון במיצבים בין שכבות, אי שוויון כלכלי, מה שאתם רוצים, חלקו ניתן לזיהוי מוקדם מאוד, ואולי גם ניתן לצמצום מוקדם מאוד. וזה סדר היום של היוזמה שלנו. אנחנו חוקרים את הגורמים שמשפיעים, מעצבים את התהוות אי השוויון בין שכבות סוציו-אקונומיות, קבוצות אתניות,
ובכלל בין ילדים בגילאים הרכים. עכשיו ישראל, כפי שדניאלה כבר התחילה להגיד, היא מאוד מיוחדת. אנחנו נשענים כל הזמן על הספרות העולמית, בעיקר אמריקאית, קצת אירופאית, אבל ישראל לא דומה למדינות האלה בהרבה מובנים. ראשית, הדמוגרפיה שלנו היא שונה לחלוטין. כל אחד פה יודע, אני אגיד מספר ואתם תגידו לי מה המספר הזה. מה זה 3.1? מספר הילדים שאישה ממוצעת בישראל יולדת, כל מי שנמצא פה ודאי יודע את זה. ו-9.8 זה אחוז הילדים בגיל הרך בישראל, מכלל האוכלוסייה. זה שיעור גבוה מאוד, ואולי החשוב מכל זה זה. השקף הגדול מבין הגרף הגדול מבין השלושה האלה שאתם רואים פה, הוא מייצג את מבנה הגילאים בישראל. כל פרוסה כזאת מייצגת את מספר הנקבות והזכרים מימין ומשמאל בקבוצת גיל 0 עד 4, 5 עד 9 וכולי. ומה שאתם רואים פה שכל דור, מדור לדור, הפרוסות האלה הולכות וגדלות. ואם אנחנו בנינו X מעונות יום כדי לענות על הצרכים של דור מסוים, תוך 4-5 שנים זה לא מספיק וצריך מיד לבנות עוד ועוד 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 ועוד, ולמי יש כסף להשקיע באיכויות מעבר לבלוקים ולטיח ולהארדוור. כלומר הדמוגרפיה שלנו מקשה עלינו מאוד לשפר את האיכויות של הסביבה שבה חיים וגדלים ילדים בגיל הרך. זה ייחודי לישראל. אני ראיתי בשקף הזה גם את ארצות הברית, את האיחוד האירופי, הייתי יכול להראות איזה ארץ שאתם רוצים, אפילו בסוריה המצב לא כל כך חמור. ולא רק זה, בישראל ילדים חיים בעוני. 25% בערך מילדים, ועכשיו אני לא מדבר על הגיל הרך, אני מדבר על כל הקטגוריה לידה עד 17, כי על זה יש נתונים, חיים בעוני, זה הריבועים האלה. כלומר יש לנו המון ילדים והמון מתוכם חיים בעוני. ואז אנחנו שואלים מה המדינה עושה בנידון. אז הנה ההוצאה הציבורית לילד עבור חינוך וטיפול בגילאי לידה עד 5, ישראל מיוצגת, מובלטת עם החץ הזה, אתם רואים כמה נמוכים אנחנו? זה לא בגלל שהמדינה שלנו לא משקיעה הון תועפות בגיל הרך, אלא משום שבמחנה יש המון המון ילדים. אז פר ילד ההשקעה היא מאוד נמוכה. וזה בא לידי ביטוי למשל בצפיפות של ילדים פר צוותים. יש מחקר טליס, רבים ודאי מכירות ומכירים, שישבה את ישראל לכך וכך ארצות אחרות, ואנחנו רואים שבישראל היחס בין מספר הילדים למספר הצוותים בגנים, אני מדבר עכשיו רק על גנים, על 3+, גיל 3+, הוא הגרוע ביותר. אנחנו רוצים שהמספר יהיה נמוך, לא גבוה, שיהיו מעט ילדים פר צוות, ופה הוא גבוה. בין אם מדובר על החברה העברית או החברה הערבית. וכחלק מהקמצנות נקרא לזה, תרשו לי להשתמש בלשון חופשית של המדינה, אנחנו גם רואים שהרמת ההשכלה של הצוותים בישראל היא נמוכה מאוד במסגרות האלה שהילדים שלנו מבלים שם את את השנים הכל כך חשובות בחייהם. בישראל שיעור המועסקות נקרא לזה שהן בעלות השכלה נמוכה הוא מאוד גבוה, אגב הוא מאוד גבוה, הוא מעניין שהוא יותר גבוה בחברה העברית מאשר בחברה הערבית. בחברה הערבית דווקא, אולי בגלל שלהרבה נשים ערביות אין אלטרנטיבות ולכן הן הולכות לעבוד במסגרות חינוך למרות השכלתם, אבל עדיין אנחנו רואים הכשרה בלתי מספקת במסגרות האלה בישראל. למה? כי רוב הצוות מורכב מסייעות. למה הוא מורכב מסייעות? כי הן זולות. למה צריך להעסיק אותן? כי אין תקציב. למה אין תקציב? כי יש המון ילדים. עכשיו כל מה שאמרתי הוא נכון בעיקר לגבי מה שנקרא 3-5, 3-6.
אנחנו, יש חור שחור גדול בכל מה שקשור למסגרות מלידה עד שלוש, למעונות היום. מעט מאוד נתונים. אנחנו כן יודעים שרוב הילדים בגילאים האלה משתתפים במסגרות שהן בלתי מפוקחות למיניהן, ולכן, כרמל מעודה כבר אמרתי, חשוב מאוד להכפיף את המסגרות האלה לביקורת, לפיקוח, מכאן החשיבות העצומה של חוק הפיקוח שעכשיו נמצא בתהליכי יישום, מהפכה. ולכן אחד המושבים בכנס הזה יוקדש לנושא הזה. חוק הפיקוח מגדיר דרישות השכלתיות של הצוותים, הוא מגדיר צפיפות במסגרות, היבטים בטיחותיים, היבטים קוריקולריים קצת. ממש טוב. אז היוזמה שלנו שדובר בה עד עכשיו עוסקת בשלושה דברים בעיקר, היא עוסקת במחקר, היא עוסקת במדיניות במובן הזה שהיא רואה חובה לעצמה להציע חלופות מדיניות בתחומים שבהם היא מתעסקת, והיא עוסקת במה שנקרא חינוך, את השתמשת במילה אחרת, אנחנו מנסים להפיץ את הגוספל, איך שאומרים, להפיץ את הבשורה, מדברים עם כל מי שמוכן להקשיב לנו, אנחנו מלמדים סמינר, לימדנו השנה סמינר, שהשתתפו בו בעיקר נשים פעילות בשדה הזה, שהוא סמינר תשתיתי, ואנחנו נלמד אותו גם בשנה הבאה, ואני כבר עושה פרומושן פה לסמינר שלנו. אנחנו נותנים הרצאות, איפה שרק מזמינים אותנו, מוכנים שלפעמים אנחנו בכוח נדחפים, במשרדי ממשלה שונים, בעמותות, במסגרות חינוך, מנסים לשכנע בחשיבות הנושא שבו אנחנו עוסקים, אנחנו יוצרים בסיסי נתונים, כותבים סקירות ספרות, עושים מחקרים מקוריים, כותבים ניירות עמדה, מלמדים כאמור סמינר, נותנים הרצאות כנסים, הקרנות כבר הוזכרו פה מספר פעמים ואני חוזר ומודה, ואגב אני רוצה להגיד משהו אמיתי. דניאלה, כשאת באת למשרד שלי באוניברסיטה והכרנו לראשונה, ואני ככה הייתי בפוזה של הפרופסור, אני הבנתי מהר מאוד שיש לי הרבה יותר מה ללמוד ממה שללמד. והייתה בינינו שיחה שאותי הפרטה, שלושת נציגות הקרנות שאיתן אנחנו עובדים, הן מומחיות לאילה ולאילה. בנושאים האלה, גם ברמה התוכנית, ואני לומד מכם, ואני לא אומר את זה בגלל שאני כבר זקן. אז תודה לכם בעניין הזה. תודה על התרומה העצומה שלכם. והנה הצוות הנפלא שלנו, את ליאורה כבר הכרתם לפני רגע, יעל נבון נמצאת פה, שמה, הנה יעל, וכרמל בלנק בטח לידה, ונועם זונטג פה, ולצערנו הרב דנה לא יכולה להגיע היום בגלל לצערנו אסון משפחתי. אז זה היוזמה שלנו. הכנס יהיה מורכב מעטה משלושה מושבים. הראשון הוא מושב, נקרא לזה מחקרי טהור. במושב הזה אנחנו נדבר על יעילותן ונגישותן של מסגרות לגיל הרך בישראל. יושבת ראש המושב היא נועמי מורנו, הנה היא שמה, והשתתפו נועם זונטג שיציג עבודה של היוזמה, שווית מדהלה, שתציג עבודה נוספת על נגישות של באוכלוסייה הערבית למסגרות, אלעד, יש פה טעות, דמלאך, יציג עבודה מקסימה, קוואזי אקספרימנטלית, על ההשפעות של השתתפות במסגרות מוקדמות ביישובים ערבים על הישגים של ילדים. אנחנו נחשפנו לעבודה הזאת לפני שבועיים בלבד, וכל כך התרגשתי שביקשתי ממנו לבוא ולהצטרף לכנס. והמתדיינת תהיה טלי יריב משאל, שיושבת פה. אחר כך במושב השני נדבר על חוק הפיקוח כאמור. אני חושב שחוק הזה הוא עם כל הבעיות שיש בו, ואנחנו נדבר על הבעיות, אבל הוא צעד חשוב מאין כמותו. אני אשמש יושב ראש של המושב. דוקטור יוסף ג'בארין נמצא פה כבר? הוא בדרך. חבר כנסת לשעבר, מי שהיה יושב ראש הוועדה שהעבירה את התקנות.
אחינועם חנניה פה כבר? גם כן. סימה חדד? היי, היי סימה. סגנית יושבת ראש המועצה לגיל הרך, ארגון חשוב בצורה לא רגילה, אולי הארגון החשוב ביותר שעוסק בנושא, מתאם, מרכז, יוזם. וורדה מלכה ממשרד העבודה, מלכה פה, וורדה פה? היא פה? בצל, היי וורדה. מושב שלי, אחר כך כנראה תהיה הפסקה, אם אני מבין נכון את סדר הדברים. אחרי המושב הראשון. והמושב האחרון, אי אפשר בלי קורונה, בעיקר לאור ההפחדות שנחשפנו אליהם אתמול. הקורונה חזרה לתודעה, לפחות שלי, וקצת רואים את זה פה בקהל. ואנחנו לא יכולים שלא לעסוק בה. היה לי הכבוד להיות אחד מני רבים שהיו חברים בוועדה בראשותו של פרופסור יאיר זיו, שנמצא פה. ועדה ביוזמת, נקרא לזה, המדען הראשי של משרד החינוך, שתפקידה היה לנסות לנסח כיווני יציאה מהקורונה ותיקונים בעקבות נזקי הקורונה. הוועדה עשתה עבודה מרשימה בצורה לא רגילה, אז ביקשנו מיאיר לבוא ולספר על העבודה. מירב תורג'מן איך זה נקרא? תמיד זה מתבלבל מירב, איך זה נקרא במשרד החינוך? איפה מירב? האגף, כן. במשרד החינוך, זה האגף במשרד החינוך שעוסק בגיל הרך. ודוקטור כרמל בלנק, שהוא כבר הוצגה, יגיבו לדברים של יאיר. אז זהו, זה מה שיש לנו על סדר היום. אני מודה לכל מי שבא, כל מי שמאזין מרחוק. ואפשר להתחיל את המושב הראשון. כן, אני מזמין את ליאורה.